שמח קודם כל על הנוכחות הרבה של האנשים פה שנמצאים, אנשים נכבדים, כוללים הרבה חברים שלנו מעמותת ערים בלילה, שאנחנו משתפים איתם פעולה הרבה זמן. זה יום העיון השביעי שאנחנו עושים בתחום הזה של סוגיית השבויים, סוגיית המום לשחרור שבויים, סוגיה סבוכה ומורכבת. התחלנו את זה ב-2013. הנושא הזה של שבויים, של מסע ומתן לשחרור שבויים, הוא נושא שהוא לכאורה בחלקים שלו, כולל בערב, בחלק האחרון של הערב, שעוסק בשבויי מלחמת יום הכיפורים מסוריה, הוא לכאורה נושא שהוא קשור לעבר, אבל אנחנו יודעים שהמום לשחרור שבויים הוא גם נחלת ההווה, ולצערנו כנראה יהיה גם נחלת העתיד. ואנחנו רואים בהחלט קשר, וצריך לזכור את הקשר הזה, כי שום דבר לא עומד בחלל ריק. נכון שבעבר המסע ומתן התנהל בעיקר עם מדינות, שגם הם עשו לנו הרבה צרות. ואנשים בסוריה יודעים את זה, גם אנשים במצרים, שם היה לנו מנוף ביום כיפור, עם הארמיה השנייה, שלישית. ואצל אסד הוא עשה הרבה בעיות עד שהוא הסכים, הועיל בטובו אחרי 8 חודשים לשחרר את השבויים בסוריה. עברנו למסעים ומתנים בעידן הנוכחי והאחרון עם ארגוני טרור. לכאורה מורכב יותר, בעייתי יותר, אבל אם אנחנו מסתכלים קדימה, שאנחנו יכולים לחזות, אנחנו הולכים, אבל יש אפשרות, אני מקווה שלא, שאם יהיו מערכות, יהיו עם ארגוני טרור, שכבר מזמן התרחבו מעבר להגדרה הזאת של ארגוני טרור, לא בכוונותיהם הרצחניות, אלא במאפיינים שלהם. ולכן אנחנו עלולים להתקל במצב שבו נאלץ לנהל מסע ומתן עם הארגונים האלה, אם תהיה מלחמה איתם. נושא סבוך, מורכב, הייתי אומר שזאת מלחמה בין ערכים צודקים. אפשר בקלות לתת שורה של הנמקות, למה אסור בשום פנים ואופן להיכנע לארגוני הטרור ולשלם להם איזשהו מחיר. ומנגד יש את המחויבות של המדינה, בוודאי לחייליה וגם לאזרחיה, והמאמצים הם נעשים. האויבים שלנו מכירים את הרגישות שלנו הזאת לחיי האזרחים שלנו והחיילים שלנו, מנצלים את עקב האכילס הזאת שלנו. יש פה מאבק בין עוצמה שלנו כחברה לבין החולשה הזאת של נכונות ישראלית ללכת מאוד רחוק כדי להחזיר את האנשים הביתה. אני מזכיר, במיוחד שהרבה מאוד מהאנשים פה הם פדויי שבי, שהמחויבות של החברה לפדויי השבי לא נגמרת עם החזרה שלהם, צריך גם שישתלבו בחברה, ואנחנו יודעים על מחויבי השבי לא מעט היום. לפני שאני מתחיל ומעביר את השרביט לדוברים, שהם עיקר העניין, אני רוצה להודות במיוחד לצוות שעזר לי פה, אביעד, העוזר הצנוע והעובד מאחורי הקלעים. אני יושב לי, מבלה לי שם בניאונים, והוא רץ ו... בסוף התהילה כולה הולכת למי שעומד פה במיקרופונים, אז תודה רבה, וגם לצוות המתמחים. אני אציג יותר מאוחר את כל דובר לפני שהוא יעלה. כרגע אנחנו מזמינים את רב אלוף במיל, בוגי יעלון, שהוא חבר המכון, גם רמטכ"ל, גם שר ביטחון, הרבה תפקידים, כולל בלחימה בטרור, ברמות נמוכות יותר, מסיירת מטכ"ל, צנחנים, פיקוד מרכז. אני חושב שאין הרבה אנשים במדינה הזאת שמוסמכים יותר ממנו לדבר. הוא יציג את הפן הזה של שיקולי הקברניט שהוא מתמודד עם הדילמה הזאת.